and many other forms of violence that I believe that everybody of us era parte del total para repartir. Y un tercero con el tema del poder y del control y de la... I'm gonna make myself on this board. ¿Y qué onda? ¿Somos solos nosotros o hay אנחנו באים לכאן היום להגיד למנהיגי ישראל, למנהיגי הפלסטיני, די לאלימות, די לשפיכת דמים, די למלחמות. אנחנו רוצים לחיות חיים של אנשים נורמליים, לקום בבוקר, לצאת לעבוד, ללמוד בבית ספר, לטייל בשדות, בלי פחד מטילים, בלי פחד מטנקים, בלי פחד מפיגועים ובלי פחד מהפגזות המטוסים. אני רוצה להגיד לכם שמאוד מרגש להיות איתכם פה היום, להיות במקום הזה, ואני חושב שחשוב מאוד לדעת שכמו שאתם נמצאים פה היום, בדיוק ברגע זה מתקיימים עשרות ומאות טקסים בכל העולם עם קריאה דומה לשלום, עם קריאה דומה לחיים ללא אלימות ועם מיצוי כל האפשרויות האנושיות שיש בנו. כל הכבוד לאורי, כמובן שזה אורי. יפה מאוד. אני רוצה להזמין את חניכי השומר הצעיר לשים את המשאלה לעץ זית, סמל השלום. בבקשה, השומר הצעיר, לבוא לשים את הסרטים לעץ זית. Can we do it now? Yes. Okay. How am I going to make it stick? צד אחד חולית וצד אחד. מה זה משנה? רוצה את זה? אפשר כמה ביחד, אבל אחד עכשיו אחד. לא, הם שמים ומשאלות. נטשה, נטשה, חוצו. מתי, ספרה. מתי. חזרה לחמי. אפשר גם אבא? מה, עם האוטו? לא, עם הטרקטור לא עומדים. Darío, llame tu idea para acá. Andá con ellos, hay que hacer la foto. Salta. Para, Robert. Vamos.